Alan. Yeah, let's do it. Lift over to. The competitor. Shall I use some bugging? בלינד בלינד, כי בדיוק התנגן לנו נועה קירל ביוטיוב. אז יש לנו את How Loudly, שזה אומר להלל חזק, אבל תעלו כמה שאתם רוצים, לא יעזור לכם. מה זאת אומרת? אני כתבתי אותו. מתפלל לאלוהי הפייתון, אין מה לעשות. עניין של אמונה. או סתם, בדקתי אותו הרבה פעמים, ואני מניח שלא צריכה להיות דעת. אין סיכוי, אני לא עשיתי copy-paste בחיים שלי. זה בטוח. 100%. רוב היצירות שלי מקוריות, אבל יכול להיות שמשהו זלג לשם. אלוהית, אז צריך להבין מה זה קוברנטיס כדי לפתור את זה. את מוצרט שאלו מה הרמה של היצירה שלו. אז אנחנו עושים את זה ברמה עולה, מרמה שהיא יחסית סבירה, עד רמת אני רוצה ללכת הביתה, די, תפסיקו. עשית לי קוד ריוויו? בטח. ניסינו לעשות קוד ריוויו אחד לשני, אבל לא הבנו כלום. שימו אותי עם מישהו אחר, זה קצת לא מתאים. עושה לי קוד ריוויו מאחורי הגב, קצת לא מתאים. כשניסיתי לפתור אותו בעצמי ולא הצלחתי. וואו, כשהוא עבד. כשעשיתי F5, הוא אשכרה עבד. אני ארמוז שכן, אני ארמוז שכן. שאלה הבאה, בבקשה. ברח לי מהזיכרון. הצחקת אותי. אין שום סיכוי שיפתרו את זה בכמה דקות. אולי שלוויתר יפתרו תוך כמה דקות. נינג'ות. אני חושב שהם משוגעים. מאותגרים. במילה אחת. האקרים. שאפתנים. אמיצים.